אהלן, ערב טוב. איזה כיף להיות פה. איזה כיף לראות את הקהל הנפלא הזה. יצא לגלוברמן אגב, יש תוכנית שנקראת אנשים בערוץ 2, שווה אולי להתחיל לעשות תוכניות על אנשים הרציניים ולא אנשים אחרים. רעיון, תחשוב על זה, תחשוב על זה. טוב, האמת שזה תענוג גדול להיות פה, וזה נחמד לראות את העוצמה שעומדת מאחורי יוניסטרים. הביקור היותר משמעותי לא להיעלב, לפחות עבורי, היה כשביקרנו במרכזים עצמם ויצא לנו לדבר באחד על אחד עם כמה מהנערים, ילדים קוראים להם, זה לא ילדים מה שעמד פה על הבמה ושהגיעו להישגים האלה, ובאמת לראות בפעולה את התרגום של החזון הנפלא הזה של אנשים שעומדים מאחורי העמותה מתורגם למציאות יום-יום. אז אנחנו מדברים הרבה על סטארט-אפ ניישן, ואחד הדברים שאנחנו אומרים תמיד זה שהמפתח לסטארט-אפ ניישן בעבר ובעתיד זה ההון האנושי, זה האנשים. זה מה שהופך אותנו למיוחדים, והדבר הזה לא מובטח. וכדי שנוכל להמשיך את זה קדימה, נדרשת לנו לא רק הספקה של דור חדש, של יזמים, של ממציאים, של מנהיגים, אלא הדור הזה חייב לבוא משכבות רחבות יותר מהאוכלוסייה ומהמשק. דיברו פה הרבה על עולמות של הגשמה עצמית והעצמה ותרומה לקהילה. אני רוצה להגיד לכם, כמי שהעבודה היומיומית שלו היא להשתמש בחדשנות כדי לקדם את הכלכלה, מה שנעשה פה חשוב למדינה וחשוב לכלכלה. כי כדי שאנחנו נוכל לצמוח, אנחנו צריכים אתכם. והפעילות שנעשית בפועל, לא במחשבה או בלימוד, אלא בעשייה היומיומית, היא המפתח לזה. ושני הערכים האחרים שאהבתי לראות ביוניסטרים, הראשון זה יזמות. אנחנו נותנים פה פרס ליזם השנה, לא לממציא השנה, לא לחדשן השנה. חדשנות זה חשוב, אנחנו רשות החדשנות, אני בוודאי חושב ככה. אבל רעיונות, אל תשימו להם יותר מדי דגש. בקהל הזה שנמצא פה, כנראה יש 50 אנשים שחושבים בדיוק את אותו רעיון. אבל רק 5 אולי יקומו ויעשו איתו משהו, ורק 1 או 1 באמת יקחו איזה צעד קדימה אל כיוון היזמות. וזה המפתח, זה מה שעושה את הכסף, וזה ממש כסף, שלקחת רעיון ולהפוך אותו למשהו שמשפיע על החיים שלנו, שדוחף אותנו ככלכלה וכחברה. ליזמות הזאת אנחנו מצדיעים, ואת היזמות הזאת אנחנו צריכים. והערך השני, שאולי חשוב יותר, זה ערך של שיתוף פעולה. ויזמות וחדשנות אוהבות שיתוף פעולה. שיתוף פעולה הוא מעצים. כשעובדים ביחד, כשמתחברים בתוך הצוות, בין חברות, בין קהילות, בין מדינות, אפשר להעצים בעצם את העוצמות של החדשנות למקומות גבוהים יותר. אין עתיד בלי שיתוף פעולה. אז אנחנו גאים להיות חלק מהחזון הזה, וגאים לקחת חלק בסטארט-אפ נאו ולתרום את תרומתנו הצנועה לפעילות הזאת. ואני רוצה בהזדמנות הזאת באמת להגיד תודה אישית שהפכתם אותנו לשותפים שלכם, כי זה כבוד. אז תודה לאנשי העמותה. ואני חושב שעוד תודה אחת אני רוצה להגיד, תודה מסויגת, כי אני חושב שאתם מרוויחים לא פחות, באמת לכל מעגל העמיתים והשותפים העסקיים. כל אותם חברות ומנטורים. עוד אחד הדברים שמייחד אותנו בישראל כאקוסיסטם, זה שיתוף הפעולה והנחלה מדור לדור של הידע. זה ההבנה שאם אני הצלחתי כיזם, אם אני הגעתי לאנשהו, חובה עליי עכשיו להעביר את התורה לדור הבא. אז על שיתוף הפעולה הזה אני מודה לכם, כי אני חושב שהוא מאוד מאוד חשוב. וזאת באמת ההוכחה ש-doing good ו-doing well לא צריכים לבוא אחד על חשבון השני, ושאפשר להשיג הרבה מאוד גם על ידי עשיית הטוב. אז הרבה בהצלחה, אני מניח שאנחנו נחלק תכף את הפרס. תודה רבה לכם.